הערב אנחנו מארחים כאן בתוכנית את אילי בוטנר וילדי החוץ. וכמו בכל שבוע, האומן האורח שלנו בוחר לבצע שיר מוכר, שיר אהוב, שאיכשהו נוגע לו או קשור לאירוע בחיים שלו. והערב אילי בחר את השיר ילדות נשכחת שכתב יעקב גלעד ללחן של יהודית רביץ. מה שהיינו פעם מזמן, מה שעכשיו, ילדות נשכחת. אילי בוטנר, ילדי החוץ, בבקשה. לאילי בוטנר ולילדי החוץ. עוד מעט אנחנו נדבר כאן עם אילי. ועכשיו, אתם מכירים את השירים שלו. ריטה, קובי אפללו, רן דנקר שרו את השירים שלו, הפכו אותם ללהיטים, אבל לא בטוח שאם תתקלו בו ברחוב אתם תדעו לזהות אותו, וכמו שהוא תכף יספר לנו, טוב לו ככה. קבלו את אילי בוטנר. הזאת, כן. מאוד קשה לי. קשה לך עם ההליכה? כן, עם זה שיש מנגנים שיר שלי, זה מאוד מריח אותי. תשמח, תהיה. כן, לא, זה משמח. בכלל זה... ביחד. זה בדיוק מתקשר למה שאני אמרתי. זה נראה כאילו העמידה בפרונט היא מביכה אותך. כן. למה? קודם כל, אני לא ממש בפרונט אף פעם. אני תמיד באיזשהם שיתופי פעולה. ואני כזה... כן, זה מביך אותי. למה? מתבייש? אני ביישן. אמור להיות איזשהו משהו נרקסיסטי ביוצרים שרוצה שהציבור יקבל את החומר שלהם ויאהב אותם ויחבק אותם. לא, זה יש לי. נורא רוצה שאוהבו. אז נרגעתי. כן. אבל כאילו, עצם העובדה שאני לא זמר בעצמי, אז כאילו... אני תמיד
טוב לי שיש אנשים לידי. שמענו קודם את ילדות נשכחת שאתה ביצעת, אנחנו כל אומן שמתארח כאן מבקשים שיבחר איזשהו שיר אחד שככה נגע לו איכשהו. למה ילדות נשכחת? אני בשירים שלי הרבה פעמים, זאת אומרת, מוצא את עצמי מתעסק המון בילדות, בזיכרונות, במה שהיה. ואני חושב שילדות נשכחת זה שיר תמיד מאוד, תמיד מאוד מרגש אותי. הטקסט הכל כך מדויק הזה של יעקב גלעד והלחן של יהודית רביץ. מה שהיינו פעם מזמן, אני ממש רואה תמונות כזה מהקיבוץ למשל, אבא כאן ואמא שם, מה השארתי, את מה שהייתי פעם מזמן. אני מוצא את עצמי, בעצמי מתעסק בזה, זה שיר שאני מאוד... באיזה תמונות? הכל, כל הילדות שלי, אני, אתה יודע, יש למשל, יש שם הבית השני או השלישי, זוכר שהבטחנו בלי לדעת מתי ואיך נחזור להיפגש. כל הדברים האלה של מה היה יכול להיות, מה היה... אני, זה מרגש אותי. זה באמת מרגש? כן. צמד, לא צמד, ילדי החוץ. ילדי החוץ. אדר גולד ואוהד שרגאי. שרגאי אומרים? שרגאי. שרגאי, אוקיי. למה דווקא ילדי החוץ? זה גם מתקשר לקיבוץ? ילדי החוץ, כן. ילדי החוץ זה אותם ילדים שהיו מגיעים בעצם מקיבוץ, גיל 13-14, ללא הורים, ללא משפחה, לבד לגמרי, ומתחילים איזה שהם חיים במקום שהוא מאוד זר, מקום שהוא סגור. ואני בתור ילד, בתור בן משק, הייתי מסתכל עליהם ורואה כאילו כמה אומץ, כמה כוח צריך בשביל... בעצם הדבר הבסיסי שהם רצו זה להיות חלק ממשהו, להיות שווים, להיות... והדבר הזה מלווה אותי גם, שוב, כמו הזיכרונות ילדות. במהלך החיים, ילדי חוץ זה סימן, זה... אני רואה את עצמי הרבה פעמים ילד חוץ, אני רואה אנשים מסביבי. אילי, 5 רגעים. 5 רגעים. מוכן? וואו. יאללה. רגע בחיים שהיית רוצה לחוות שוב. וואו, כמה זמן יש לי? מעט. מעט? אני אספר את זה ממש בקצרה. אני לפני שהתחלתי להתעסק במוזיקה, החלום שהיה להיות כדורגלן. כן, אני מכיר את זה ממש. זאת אומרת, עד גיל 12. הפועל קריית אונו, ילדים ג' זהו, הפועל חוף כרמל, נערים א' ב'. אני שחקתי כדורגל, ובאמת היה החלום שלי. מי שהיה מאמן שלי היה אלי גוטמן. מי שהיום מאמן נבחרת ישראל. כן. אגב, אני עדתי כל קבוצה שהוא אימן באותה תקופה, פועל תמרה, פועל טירת כרמל. זאת אומרת, הלכתי עם אלי גוטמן לאורך כל הדרך. בסוף העונה הייתה חלוקת גביעים לשחקנים המצטיינים. ובאותה תקופה, זאת אומרת, ארגנו מסיבה, יום שבת וזה. קיבלת גביע? אז רגע, הודיעו מראש שיש 3 שחקנים שמקבלים גביעים. אחד קיבל שחקן מצטיין, אחד קיבל מלך השערים, ואני קיבלתי השחקן המסור. עכשיו, השחקן... אוי, זה כמו שבחורה אומרת עליך שאתה חמור. זהו, זה לא, זה כמו שאתה אומר, וזה גם לא מה שאתה יכול אחר כך לרשום באיזשהו קומוניקט על עצמך. כן. זה לא, אתה לא מתקבל עם זה לשום מקום, אבל זה כבוד, בכל זאת אתה מקבל גביע. באותה שבת, ההורים שלי לקחו אותנו לטיול בכנרת. זה אגב היה טיול אחרון, אחר כך הם התגרשו. זאת אומרת, טיול משפחתי אחרון. אני אקצר, היינו בכנרת, בדרך חזרה נתקענו בפקקים נוראים, אין פלאפונים, אין למי להודיע, המסיבה מתחילה ב-4, אני יודע שאני אמור לקבל גביע, ילד בן 10-11, אנחנו בצעקות וזה, ואנחנו לא נגיע, ולמה נסענו וזה, הגענו ב-19:00 למסיבה, שהמסיבה מתחילה ב-4, ואנחנו נכנסים, ואנחנו רואים את הכיסאות מורמים, ואת העוגות האלה, את האלה מהכסף מקופל, ואני זוכר שמישהו אפילו הוריד את המנורה האדומה, היה גרלנדות כאלה וזה. ואני נכנס, ואז אלי גוטמן מסתובב, וחיכינו לך. ואני, אתה יודע, בשיא ההתרגשות, והוא כינס את כל הילדים שוב ואת כל ההורים, ואומר, אני רוצה להעניק לך את גביע השחקן המסור. הוא אומר לי, אתה רוצה להגיד משהו? אז אמרתי לו, והייתי כולי נסער, כי הייתי בטוח שאני לא אגיע, אמרתי לו, תודה רבה וזה. תחליך לימים, זה אגב סיפור שמלווה אותי המון, ואתה יודע, אנשים מבוגרים לפעמים עושים משהו כדרך אגב, אני את הסיפור הזה נושא איתי עד היום. תשמע, זה משהו ממש מתרגש, אתה כן, מספר אותו. כן, כי הוא לא היה חייב לעשות את זה, והוא... רגע אחד בחיים שאתה מתחרט עליו. מתחרט עליו. אני מתחרט שלא הייתי ליד אח שלי בזמן הנכון. ברגע שהוא היה צריך אותי. סיפרתי זה כמה פעמים, אני... אחי הגדול הוא פגוע נפש, בשנה מסוימת בחיים הוא עבר אירוע... לא פשוט, ואני לא הייתי שם. וזהו, זה משהו שגם מלווה אותי... שאתה מתחרט עליו, שהיו סימנים, הייתה קריאה לעזרה ו... כן, כן. אני באותה תקופה עזבתי את בית ספר והלכתי ללמוד מוזיקה. הייתי חוזר בלילות לקיבוץ, אבל לא הייתי, התנתקתי מחברים, התנתקתי באיזשהו מקום גם מהמשפחה, כי למדתי במקום רחוק.
ולא הייתי שם. וזה מחיר כבד ששילמתי, ו... אתה חושב שהיום יכולת לעשות אחרת? אני מאמין שכן. שוב, זה משהו שאתה נושא, כמו שאני איתך ושואל, מה יכול להיות אם, אבל... רגע היסטורי שלא היית בו, אבל היית רוצה להיות בו. סבתא שלי, שהיא ניצולת שואה, והיא תהיה בחודש הבא בת 88, תמיד מספרת שהיא וסבא שלי, זיכרונו לברכה, עלו לארץ. אבא שלי נולד על האונייה בגרמניה, אחרי כל מה שהם עברו ואחרי שכל המשפחה הזה, מספרת שהרגע הזה שהם הגיעו עם האונייה וראו ברוכים הבאים לנמל חיפה, אם אני לא טועה, ושפתאום הם הרגישו שהם מגיעים הביתה. לנו, לדור שלנו, בית זה משהו שהוא נורא מובן מאליו. כן, זה מובן מאליו. כן, יש לנו בית, יש לנו, ברור לנו שאנחנו כאן, יש מי ששומר עלינו, והם לא. והרגע הזה שהם באו ונכנסו, והרגישו שהנה, הם סוף כל סוף בבית, הייתי רוצה להיות ברגע הזה לראות שהנה, אחרי כל מה שהם עברו. עכשיו ספר לי על רגע אחד, שבו הרגשת שאתה ממש, אבל ממש, מאוהב. יש לי כמה, בעיקר בשנה, בחודשיים האחרונים, מאז שהפכתי לאבא, יש לי המון רגעים כאלה. אשתי ואני היינו ידידים המון שנים לפני שנהיינו זוג. ויום אחד, זאת אומרת, הייתה לי יום הולדת, יליד פברואר, אז בחורף, וחזרתי מאיזושהי הופעה, ועליתי הביתה, וכמובן שלא היינו ביחד אז, והיה בית ריק, וככה דירת חדר כזאת בתל אביב, ואז היא מתקשרת אליי ואומרת לי, אתה בבית? אז אני פה למטה באוטו. עכשיו, אף אחד לא התקשר, זה גם ללילה וזה, ויום הולדת, ואמרתי, אתה בטח שכחו, לא היה פייסבוק שהיה... וירדתי למטה ונכנסתי לאוטו, והיא חיכתה לי באוטו עוגת שוקולד שהיא יפתה לי. אבל אנחנו לא חברים, אנחנו רק ידידים. עם נר כזה, היא אמרה לי, תחבא, זה עכשיו, עצומת לב הזאת. אני לא יודע אם להגיד באותו רגע שהרגשתי מאוהב, אבל הרגשתי... שוב, כמו אלי גוטמן, דרך אגב, המחוות הקטנות האלה... אני לא חושב שאת אוהב את זה שאתה משווה אותה לאלי גוטמן. לא, יודעת כמה אני... זה משהו אחר, אבל לא, חודש אחרי זה נהיינו זוג, והיום יש לנו ילדים, תאומים. והרגע האחרון הוא תמיד הרגע אחרי. מה היית רוצה שישאר, המשפט או הזיכרון או מה שיהיה כתוב? רגע אחרי. רגע אחרי. הייתי רוצה שיזכרו את השירים. אני חושב ששירים... יש להם איזשהם חיי נצח, אנחנו נעלם ביום אחד וביום מיני ימים, ושירים, אני מקווה שיישארו. זה מה שחשוב, בסופו של דבר. אילי, ילדי החוץ מחכים לך על הבמה. איפה אפשר לראות אתכם? 11 ביולי בזאפה הרצליה, וב-20 ביולי במוזה חוף הכרמל. יפה. Okay. שיהיה המון בהצלחה. תודה רבה. אתה מוזמן להצטרף אל הדר גולד ואוהד שרגאי. ילדי החוץ, בבקשה. שלא שלחתי לך אני זוכר לילות קרים כשהיינו ילדים אני זוכר מכה אחר מכה בעולם הזה נשארנו רק אני ואתה משפחה שהתפרקה, מחלה שגדעה הכל אני זוכר לילות קרים כשהיינו ילדים אני סופר דקה אחר דקה רק תיתן לי יד אעבור רק תיתן Thank you.
לפעמים הקרוח משוברת אותך. חג של 100 קילומטרים מפריד ביני ובינך. אני זוכר את המדים, איך ילדים נראים גדולים. אני מוכר רגעי, תודה רבה לכל האורחים שהיו פה הערב, ללהקה שלנו, למנהל המוזיקלי טל פורר. בשבוע הבא אנחנו נהיה כאן מיד אחרי היומן עם אורחים חדשים וסיפורים מרתקים. אם יש לכם מה להגיד לנו, אתם מוזמנים להצטרף אל דף הפייסבוק שלנו. ועד שבוע הבא, שתהיה לכולנו שבת מקסימה. לילה טוב, תודה.